טוב, שלום לכולם, בשעה טובה, אנחנו ממשיכים בעיסוקנו בשער איכות ואמונה. בשבוע שעבר, בשיעור שעבר, אנחנו עסקנו במבוא ורקע לחלק השני של הספר ליקוטי אמרים, שכידוע הוא תורה שבכתב של תורת החסידות. ודיברנו על זה שאף על פי שהחלק השני של ליקוטי אמרים, מה שנקרא שער איכות ואמונה, הוא החלק השני, בכל זאת הוא עוסק בבעיות שהן יותר ראשוניות ויותר יסודיות לכאורה. אז דיברנו על זה שהחלק הראשון, שאותו כבר למדנו, עוסק בבעיות הנפש, בהתלבטויות של הנפש, של האדם, מה הדרך שלו בעבודת השם, אבל בחלק השני שם יש אחוז באמונה, רבנו עוסק בבעיות, בתהיות שהן יותר כלליות, מה היחס בין העולם לאלוקים, מה תפיסת הבריאה ויחס בין האדם לאלוקים בצורה כללית יותר, ואמרנו שמטרת ספרי החסידות, בטח ספרי התניא, זה לא לרכוש השכלה או לקנות ידע, אלא תורת החסידות נועדה בראש ובראשונה להדריך אותנו בדרכי עבודת השם. איך לעבוד את השם? ולכן החלק הראשון של ליקוטי אמרים שעוסק בבעיות האנושיות, בבעיות המיידיות של הנפש הבהמית והאלוקית וכולי, אז זה החלק הראשון של התניא. והחלק השני דן יותר בתשתיות העקרוניות, שהן בעצם התשתיות שמהוות בסיס לכל עבודת השם. עכשיו צריך להדגיש, כמו דיברנו פעם שעברה, שהתניא אי אפשר, סיימתי תניא, רק את הליקוטי, לא, ליקוטי אמרים מורכב גם מהתניא, ספר של בינונים, וגם משער איכות ואמונה של שני חלקים של הספר שמשלים אחד את השני. עכשיו, בחלק השני רבנו מתמקד יותר בעניינים של ביור ענייני אמונה ואחדות השם, ואמונה כזו היא זו שמהווה יסוד לעבודת השם, אבל מתוך אהבה פנימית, מתוך יראה פנימית, לאור תורת החסידות. עכשיו, בחלק הראשון, אני קצת חוזר את השבוע שעבר וממשיך הלאה, בחלק הראשון רבנו עסק יותר בביאור דרך העבודה עצמה, והוא הציג דרך שהיא ממש חידוש עצום, דרך מחודש עבודת השם, כי קרוב אליך דבר מצליחה ובחר לעשותו, הדרך של הבינוני. אבל נראה שבחלק השני, בשחרות באמונה, שבו מתבארת לעומק הסוגיה של אחדות השם, המציאות, אחדות השם בכלל, החידוש הוא הרבה יותר גדול. כי לפי מה שנלמד בעזרת השם עכשיו, אחדות השם זה לא רק לדעת שאין עוד מלבדו, כלומר שאין עוד שליט בנוסף לקדוש ברוך הוא, אלא אחדות השם זה לדעת שהקדוש ברוך הוא בעצמו המציאות היחידה שקיימת. ואין עוד מלבדו, כלומר, זה לא אין עוד שליט מלבדו, אלא אין עוד מציאות מבלעדו. ולכן, זה אין עוד מלבדו. כלומר, בשער איכות ואמונה רבנו לא עוסק איך לעבוד את השם בעולם, אלא הוא מביא לנו בכלל מה זה עולם, ומי זה בורא עולם. ואז נקבל מושג על היחס בין הבורא לבין העולם. אז אם אמרנו שהלימוד בחלק הראשון, ספר של בינונים, עזר לנו להבין את עצמנו יותר טוב, מה הנפש הבהמית, נפש האלוקית, מה האתגרים וההתמודדויות שלי, אז בחלק הזה, שער איכות ואמונה, רבנו עוזר לנו להבין יותר את המציאות שבה אני פועל, בה אני חי. כלומר, לא להבין ולהכיר את עצמנו, אלא להבין ולהכיר את עצמנו הוויה העולם, ואז להכיר את המציאות, את מה שבה אנחנו פועלים ומשתדלים, ולהצליח יותר. בואו ניכנס עכשיו, עשינו שבוע שעבר את ההקדמה, ודיברנו על מה שנקרא חינוך קטן, נכון שזה הקדמה לספר. עכשיו מבנה הספר. אז אמרנו שיש את ההקדמה הקצרה חינוך קטן, ואחרי זה יש לנו 12 פרקים, מתבית פרקים, שבדומה לספר התניא, גם הם מתחלקים לחטיבות. בעוד שספר התניא היה נ"ג פרקים, שהתחלקו לכמה חטיבות, זוכרים? שמונה. שבע חטיבות. שבע חטיבות. אז פה יש לנו מתבית פרקים שהם מתחלקים, פחות או יותר באותו סדר של יחס, לשתי חטיבות. החטיבה הראשונה, יש פה קצת מחלוקת על זה, על החלוקה, אבל החטיבה הראשונה זה פרקים א' עד ז', שזה אחדות השם ביחס לעולמות, והחטיבה השנייה זה פרקים ח' עד י' ב', זה אחדות השם ביחס לכוחות שלו, ביחס לכוחותיו. אז היום מתחיל בעזרת השם בשנה טובה מוצלחת את החטיבה הראשונה, של שער איכות ואמונה, שהיא עוסקת באחדות השם ביחס לעולמות. עכשיו, ששת הפרקים הראשונים, רבנו מבאר כיצד הקדוש ברוך הוא ברא את עולמו. עכשיו, זה לא סתם בריאה, כמו מה הכוונה בבריאה, אלא בריאה, הכוונה זה פעולה שהיא יש
מעין. כלומר, שמבלי החיות האלוקית, שהיא מפעמת בפנימיות העולם, אז אין שום קיום לבריאה. ובהמשך החטיבה, רבנו מדגיש שאי אפשר לדמות את החיות האלוקית הזאת, שמהווה את הנבראים, לנשמה שהיא מחיה את הגוף, נראה לי נדבר על זאת בהמשך, אלא צריך יותר לדמות את זה לאור השמש, שהוא יוצא מן השמש, שהיא המקור שלו, המקור חיותו הבלעדי. בששת הפרקים האחרונים, בחטיבה השנייה, אז מבואר בהרחבה איך האור שהצטמצם, האור שצומצם ונמשך למטה לצורך הבריאה, הוא בעצם, זה אפקטיבי, הוא מעולם לא התנתק מהמקור שלו. האור לא התנתק מהמאור לעולם, הוא עדיין קשור. אז בואו נעשה פה סקירה קצרה לפרקים החטיבה. בעצם נדבר על זה שהאור קשור. רגע, נכון, נכון, אבל אני ארחיב על זה יותר גם מפרק ז' ועלה. אבל בואו נראה פה, פרק א', הכותרת שלו זה איך כל הנבראים מתהווים מחדש בכל רגע מדבר השם שמלובש בהם. פרק ב' עוסק מדוע הבריאה של יש מאין זקוקה להתחדשות והתהוות מתמדת. פרק ג' עוסק בעניין שהעולם הוא בטל במציאות, ולכן צריך לשאול למה אנחנו לא מרגישים את זה, למה אנחנו לא מתבטלים במציאות. פרק ד' עוסק בעניין של כוח ההוויה וכוח ההסתר והעלמה, כלומר שם מהווה ושם אלוקים. פרק ה', מה המשמעות של ההסתר ואיך הוא פועל את פעולתו. ופרק ו' עוסק בשם אלוקים שהוא מסתיר רק לנבראים, אבל לא לבורא. עכשיו פרק ז', צריך עיון עם פרק ז', זה סיומת של החטיבה הראשונה, אותה לחטיבה השנייה, נזרום פה שזה סיומת של החטיבה הראשונה, פרק ארוך מה שזוכר, פרק ז', יש שתי דרגות בייחוד השם, ייחוד העילה וייחוד התתאה, ושם עוסקים, אז ממילא אם יש שני סוגים של ייחודים, אז העולם לא פועל שם בקדוש ברוך הוא, ולכן הצמצום לא כפשוטו. זה... עד כאן הקדמה, ועכשיו נתחיל בעזרת השם. אז פרק א', הרבה אורחים אני רואה, שבואו לבוא על תיקונם. פרק א' עוסק בהתהוות העולמות. הפרק פותח מפסוק פשט ואתחנן, וידעת היום ושבותי על לבביך, כי אדוני היו האלוהים על מלבדו. עכשיו זה מעניין, הפסוק הזה, וידעת היום ושבותי על לבביך, כי אדוני הוא אלוהים אלו מלבדו. אין עוד, כן, זה הפסוק קרה. שבשמיים אמרת בית אחת אין עוד, כן. אז על פי הזוהר הקדוש, הפסוק הזה הוא המקור לציווי שכל יהודי צריך להגיע להכרה וידיעה באחדות ברוך. אני מזכיר פה, יש פה ציווי. כלומר, לא מדובר פה באיזשהו המלצה, איזשהו סגולה או הדרכה, אלא יש לנו מצווה ברורה שצריך לדעת את הקדוש ברוך הוא. כפי שאדמור זקן במאמרים שלו על פרשת ויתחנן אומר שאת העניין הזה של אחדות השם חייב כל יהודי להבין, אני מקריא פה, בעיני השכל. ואת העניין של אחדות השם לא מספיק להסתפק באמונה תמימה. כמו אמונה פשוטה של ספרדי פשוט, שככה בית כנסת, לא, לא, לא. את אחדות השם צריך לדעת, וידעת היום, יש מצווה להבין בעיני השכל, לחקור ולהעמיק, לכן הרבה מכתבי חב"ד עוסקים בסוגיה. עכשיו, אורו מהפסוק מובן שיש להתאמץ לדעת ולהחדיר ללב, כלומר שזה יחלחל גם לממד הרגשי, שיש רק בורא אחד ואין כוחות נוספים ומעורבים בבריאה. וכבר בתחילת הפרק מקשה רבנו, וכי יעלה על הדעת שיש בורא נוסף, כלומר, פשוט הוא מובן לכולם שאין עוד אלוקים אחרים חוץ מהקדוש ברוך הוא. אומר אדמו"ר הזקן, נשמע מינה, מה אני לומד מהפסוק הזה? שיש פה דרישה עמוקה יותר וגדולה יותר, שהאדם נדרש להתבונן בכך שלא רק שאין עוד כוחות בעלי שליטה חוץ מהשם יתברך, אלא שאין עוד מציאות אחרת חוץ ממנו יתברך, הוא הכל, אין עוד מלבדו, כן? עכשיו, מתוך ההתבוננות הזאת שאין עוד מלבדו, בשמיים אנחנו מהארץ תחת אין עוד, אז הוא יגיע להרגשת הלב. כלומר, לאהבה אווירה הפנים האמיתים, שזה מה שלמדנו בחינוך קטן. זוכרים? שאיך יש לך הציווי שמשה אומר, לאהבה את השם, איך אתה יכול להגיד ציווי, איך אפשר לצוות משהו לאהוב? אלא הציווי הוא לערער ולחשוב במצוות ידיעת השם, כזה שיהיה לנו רוח ממורם ושיפתח לנו הלב, אז זה יחלחל פנימה. עכשיו, זה מעניין שבשאלתך על הייחודים, אז בפירוש הלקח והליבוב, שהרב יהודה ניסים זצ"ל, שהבאנו אותו שבוע שעבר, אז הוא מסביר שלא סתם רבנו בחר בפסוק הזה של וידעת היום,
מאחר שבפסוק הזה נרמזים שתי הבחינות של הייחוד שנזכרו בפתיחת של הספר. כלומר, זה שכתוב, ידעתם ממשלת לך כי יהווה יהוא אלוקים. כלומר, השם הוא האלוקים, זה ייחוד העילה. השם אלוקינו, השם אחד. זה ייחוד העילה. זה הסייפה של הפסוק, בשמיים ממעל, ועל תחתן עוד, זה ייחוד עילה. ועל הארץ מתחת, זה ייחוד התחתון. למרות שבהמשך הספר העניין של ייחוד היחודות הייתה קצת מסבר אחרת, אבל זה כן נרמז בפסוק. אבל זה כבר נגיע בעזרת השם בפרקים הבאים, בעזרת השם. עכשיו, כדי להבין את העניין של אחדות השם בצורה עמוקה יותר, רבנו מציין פה פירוש נפלא של הבעל שם טוב הקדוש על פסוק בתהילים, לעולם אדוני דברך ניצב בשמיים. האמת זה גם מוזכר במדרש, עוד לפני הבעל שם טוב, אבל האדמו"ר הזקן חשוב לו להדגיש שהמקור של הפירוש זה דווקא בעל שם טוב, כי זה תורת החסידות. אנחנו פה עוסקים עכשיו בתורה שבכתב של תורת החסידות. אז הפירוש של הבעל שם טוב הקדוש על הפסוק לעולם אדוני דברך ניצב בשמיים שנזכר בתהילים מאפשר לנו ללמוד על מהות הבריאה, ולא רק על מהות הבריאה אלא על האופן שבו נברא העולם. בנוסף אפשר ללמוד גם על הדרך איך העולם ממשיך להתקיים מאז בריאתו ועד היום, כן, בי"א אייר תשע"ט, 5799 שנים לבריאת העולם. עכשיו כמובן הכוונה בפסוק היא שדבר השם דברך, כלומר, מה זה דבר השם? אותם מילים שהקדוש ברוך הוא בריאת העולם, למשל, יאיר רקיע בתוך המים ויבדיל במים למים, כן? תוצא ארץ דשא, דברים כאלה. אז אותם המילים, דבר השם הזה, ממשיכות ומאבות ומקיימות את הבריאה גם עכשיו. זה לא משהו שנאמר רק לפני 579 שנים ושבעה חודשים ואחד עשר יום. לא, זה מאז ומעולם. כלומר, אותיות, למשל, לצורך העניין, יאיר רקיע, אז הן מהוות את הרקיע גם עכשיו, והן מלובשות בו, והן החיות הפנימית של הרקיע, אז, עכשיו וגם בהמשך. וזה גם נכון גם ביחס לכל הבריאה, גם לחיות וגם לבני אדם וגם לדומם וכל הדברים. בכל דבר, אפילו הדומם, יש חיות אלוקית. ובלי החיות האלוקית הזאת, הבריאה הייתה חוזרת בבת אחת להיות עין ואפס. כן, כמו תרם שנבראה. כלומר, עשרת המאמרות האלה, כן, ויום אלוקים, כן, בבריאה, זה לא רק פקודות לביצוע סוג של הנחיות, אלא כל מאמר ומאמר מעשה אמרת הוא מכיל בקרבו חיות אלוקית שהיא הנמשכת לנברא, היא מאהבה אותו, היא מחיה אותו בכל רגע ורגע, מאז מעשה בראשית. כלומר, מאז שמר היא רקיע ונוצר הרקיע, היא רקיע. ואם רגע אחד המאמר הזה ייפסק של היא רקיע, אז מה יקרה לשמיים? הם לא ייפלו. הם לא יישברו. מה יקרה להם? הם לא יהיו. לא יהיו בכלל. כלומר, המקום הזה שעשרה מאמרות זה לא דיבור חד פעמי, אלא זה דיבור מתמיד. וממילא זה בריאה מתמשכת, זה בריאה תמידית. עכשיו הרעיון הוא שבכל דבר ודבר מהבריאה יש חיות אלוקית שמעבר אותו בתמידות מעין ליש, זה לא חידוש של הבעל שם טוב. זה כבר מובן בכתבי האריז על הקדוש. הוא אומר שגם בדומה ממש, כדוגמת אבנים, אפר ומים, יש נפש וחיות רוחנית. עכשיו תגידו מה אתה מדבר, מה אתה שח? כביכול, חלילה, כן, כביכול, בכבוד אומר את זה. איזה נפש יש בדומם? הלו, מה קורה? כן, הרי זה לא מדבר, זה לא חי. מילא תגיד צומח, אתה רואה ככה, יש קטע והראש דשא נהיה ככה. בסדר, איכשהו, אתה רואה איזשהו חיות. אבל יש פה חיות, מה זה? אז רבנו מסביר פה שכוונת האריזה על הקדוש היא לחיות שנמשכת על ידי ובאמצעות אותיות הדיבור של עשרה מאמרות שמתלבשות בדומם. ודווקא באמצעות אותן אותיות, אותן אותיות ספציפיות של עשר מאמרות, הדומם, החי וכולי, הוא מתהווה בכל רגע מעין ליש פשוטו כמשמעו. כלומר, החיות של כל נברא היא מגיעה מהשורש שלו באותיות הקשורות אליו מעשרה מאמרות. למשל, כל החיות
מקבלות חיות מאותם פסוקים, מאותם אותיות, שבהם מתוארת בריאת החיות, ביום החמישי, ביום השישי וכו' וכו' וכו'. כל העשבים והצומח מקבלים חיות מהמאמר שנאמר ביום השלישי, כן? תוצאי ארץ, דשא, עשב, הכל נובע משם. למשל, בהתאם לאותיות שמחיות את הנברא, אז גם נקבע השם הספציפי של אותו נברא. למשל, פרה. הפרה, לא כתוב, ביום האלוקים והיא פרה. כן, הוא, לא, לא למר. גם לא, לא ברשי. אז הפרה מקבלת את החיות האלוקית שלה מהאותיות פי, רי, שי. ולכן קוראים לה פרה ולא חתול. כי אתה מקבל את חיות מתיות, חת, תף, וו, למד, אז איך קוראים לה? חתול. ואם זה היה חת, תף, וו, למד, היי, קוראים לה חתולה, כן? אבל קוראים לה פרה. אז אם זה פרה, סימן שיכולות הכל שאני משכת מאותיות פי, רי, שי. עכשיו, הנבראים שהשם שלהם במפורש נזכר בעשרה מאמרות, כמו עץ, או רקיע, או מים, או דברים, או שמש וירח, אז הם מקבלים את החיות שלהם ישירות מאותיות המאמר, כמו למשל יהיה רקיע. מה הכוונה החיות? מה הכוונה חיות? שואל אותך. מה אתה חושב? לא יודע. בגלל זה אני שואל. לא, מה זה חיות? חיות זה מה שמחיות אותם. חיות זה, נקרא לזה תוך עניין, אם אין דלק האוטו לא נוסע, אז אם אין חיות האוטו לא קיים. זה מה שמחזיק ובורא אותם יש לאן בכל רגע. יש ירקיע, אז יהיה ירקיע, יהיה ירקיע. הרקיע עכשיו חי, הוא מציאות. מה שמחזיק אותם זה לא הנשימה, כל האכילה, כל הזה? לא, זה התפקוד שלהם. ההוויה שלהם טוב. זה התפקוד שלהם. מה שבכלל מחזיק את המציאות. לכאורה, למשל, פרה שלא נושמת, מה קורה לה? היא מתה. אבל היא לא נעלמת. יש אור, יש בשר, יש גידים, יש עצמות, יש דם. אחרי 20 שנה מה יש? רק עצמות, יש פה עצמות. פה אם החיות תיפסק לרגע, זה לא שלא יהיה עצמות, לא יהיה כלום. כלום, זה לא דיספיר, זה ונישט, אצלנו באדורים, וזה בכלל לא קיים, זה נעלם בצורה שלא, לא, לכן החיות זה כל פעם מחיית ומחדש, זה יש מאין. הרב הזמן חלוקה בין חיות להוויה. מה? מתהווה. חי זה המתהווה, לצורך העניין, זה מקיים אותו, מ-0 ל-100, כאילו זה, הוא מהווה אותו, מ-עין ל-יש, ומחיה, זה בתוך היש, מה? בינארי. לא הבנתי. כן, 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 נכון, נכון, חבר. הבין ודו, כן, בין ודוים. המקום של ההוויה, זה עכשיו זה לא היה, עכשיו זה קיים. ומאין ליש. עכשיו התפקוד של היש, הדוינג, זה כבר החי. צורך העניין, פרה שמתה, היא לא חיה. אבל עדיין יש פה הוויה. יש פה הוויה של גופה, של גזייה. זה דיוק יפה, יעקב. עכשיו, מאחר והחיות הישירה מעשרה מאמרות היא גדולה מאוד, אז לא כל הנבראים מסוגלים לקבל את החיות בצורה ישירה. לכן, כל הנבראים הפרטיים שאין בכוחם לקבל את החיות באופן ישיר מעשרה מאמרות, אז החיות האלוקית משתלשלת אליהם. היא יורדת באמצעות מה שנקרא חילופי אותיות, צירופי אותיות, תמורות וכו', עד שהחיות מצמצמת לפי הערך הרוחני שמתאים לכל נברא, בהתאם למעלתו וערכו, זה מפורש בכל מה שנקרא חוכמת הצירוף, בקבלה, ספר יצירה וכו', מה זה אברה כדברה? אברה כדברה, שזה נברא בדיבור. אומרים באותיות, מתלים אותה זה. עכשיו, פה אנחנו עודים פה בפרק הזה, כמה משמעותי זה העניין של לתת שם. לתת שם לילד. כאילו, כמה השם של כל נברא, בפרט של האדם, השם בלשון הקודש הוא הכלי לחיות האלוקית שמצומצמת שמחה מאהבה אותו. בן אדם קוראים מייקל, אבל השם שלו בלשון הקודש זה מיכאל. אז זה לא שמייקל עם M-I וכל היקל, זה מה שמחיה אותו. מה מחיה אותו? מ-י-כ-א-ל-מ-ד. זה נקודה מאוד חשובה. כאילו, השמות בלשון הקודש, שנקרא בעולם הלשון, זה לא שמות הסכמיים. כלומר, שבני אדם הסכימו שכך נכון לקרוא לזה וכזה, אז הם קראו לזה ככה. אלא זה לא השם חיצוני, אלא השם מבטא את פנימיות החיות שלהם. מה העניין עם אנשים שמשנים את השמות שלהם? בוא ניגע לזה. עכשיו, האותיות האלה חייבות להיות כתובות במאמרות של פרשת בריאה? מה זאת אומרת? קוראים לך אראל. איפה כתוב בשמת אראל? לא כתוב אראל, נכון?
לא, כשאמרת קודם על הפרה, אז כאילו, נכון, היא לא כתובה מפורש כמו עץ, רקיע וחיה, אבל לא יודע, אתה נשמע, כאילו, פי, ריש ואי, מתוך... אתה שואל אם כל הכפבית אותיות מופיעות בפרק א' של מעשה הבריאה? לא יודע, צריך לבדוק, אבל זה לא קשור. זה לא העניין. כן, זה לא העניין. יש מה שנקרא, אומרים פה רבנו, את הרל הצירופים, ריש למד א' צירופים, שזה א', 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 ב', א', ג', א', ד', אז יש לנו, יוצא לנו סך הכל 432 אפשרויות. אוקיי? 462. ואז אתה מחלק את זה לחצי, כי בעצם א', ב', ב', א', זה דבר, יוצא לך 231 צירופים, וכולי. טוב. אבל אני אומר פה שזה היה, בגלל שהשם הוא חלק מתהליך הבריאה, וההתהוות המדמנת שכל נברא, אז זה היה החוכמה הגדולה של אדם הראשון, שהוא נתן את השמות, כן, הוא שמו. הוא נתן את השמות לכל החיות, מה זה שם החיות? הוא אמר, זה בבון, זה אנטילופה. לא, הוא הסתכל בפנימיות החיה, ולפי זה ראה איזה אותיות מחיות אותה, והחליט, זה יהיה... בבון. זה יהיה בבון, וזה יהיה אנטילופה. וכולי וכולי וכולי. עכשיו בוא, אנחנו עובדים הרבה החיות. כמה יש לתת שם לילד, זה החיות. לא תקרא לו, כן, זה לא פשוט. לפעמים שיש חולה, אז מה עושים לו? עושים לו שינוי שם, אתה אומר משהו בצינורות שלו, מי שמבין בצינורות, המקובלים האמיתיים, לא המזויפים, האמיתיים, מבינים חכמת השמות, חכמת הצירוף, אז אומרים, כן, אומרים, שמע, ישמעאל בן שרה, ישמעאל בן אברהם, זה שם לא טוב, נקרא לו ישמעאל חי, אוקיי? ואז זה, הוא ישמעאל חיים, הוא ישמעאל רפאל, הוא ישמעאל חזקיהו, הוא ישמעאל יחיאל, לא תמיד, זה לא מתמטיקה. שתמיד תוסיף חיים יותר, לפעמים אתה מוסיף חיים רק עושה יותר נזק, כי אז יותר צירוף לא טוב וכולי וזה. אז צריך לדעת, אין הרבה שמבינים, יש מבין שיעסק מי שלא מבין, שלא יעסוק בזה. עוד דוגמה, שואלים מהתורה. אז שואלים מהתורה, מה צריך? את השם לי קוראים חסדאי, אבל לא שואלים אותי לתורה, לא אומרים חסדאי, נו, חסדאי איתה להם, אומרים, יעמוד, חסדאי, יצחק, יואל, בן גרשון דוד, פינקו אותי בשם ארוך, אוקיי? כי שאני לא עולה כחסדאי, אני עולה כחסדאי, יצחק, יואל, בן גרשון דוד. אוקיי, עם השם המלא, כי עכשיו, אני עכשיו עולה לתורה לקבל את מקור החיות מהתורה, אז צריך לדייק את צינור השפע. ואחרי זיבול הבטרית, אחרי 120, על המצבה כתוב את השם המדויק, כמו שצריך, עם ההורים וכולי. עכשיו, זה מעניין שהפרק הזה, וגם הפרק הבא, פרק ב' שעמד נגע בו, זה אולי הסוגיה הכי יסודית והכי משמעותית בכל תורת החסידות, בטח בתן התורה שבטל תורת החסידות. אמרנו שכבר נזכרים שנה שעברה, מי שהיה פה, שלמדנו על פי הסצנה. אז למדנו מה היה עיקר החידוש של תורת החסידות. זוכרים? בזמן קיץ למדנו את זה. עיקר החידוש של החסידות של הבעשית הקודוש, זה מקום, מסביר אדמור יקומה, אדמור מפי הסצנה, השם יקום דמו, מבוא שערים פרק ג', עלה את אתר פנוי מיני, מלוא כל הארץ כבודו. זה החידוש, זה הנקודה. עכשיו, אבל הסוגיה הזאת שמלוא כל הארץ כבודו, זה פה לצם הסוגיה הזאת של התאבות הבריאה מיש להן כל רגע. כלומר, זה שבכל דבר, אפילו דומם וגשמי, יש חיות אלוקית, היא ממש חיה ופועלת, והיא מאהבה וחיית המציאות בכל רגע ורגע, אז נגזרות מזה הרבה משמעות רוחנית, רוחניות מבחינה אמונית, אחרי יום יום. אם הקדוש ברוך הוא מאהבה ומחיה כל רגע גם את הדומם, אז אפשר לראות את הקדוש ברוך הוא גם בטבע, גם בדומם, ולא רק דרך הגמורה, בבית מדרש. לא רק דרך תורה ותפילה למשל. כלומר, האלוקות היא בכל מקום, היא לא מצומצמת רק לתורה ומצוות, אלא גם מבשרי חזה אלוקה, גם מהטבע. ממילא הצמצום הוא לא כפשוטו, כי עדיין זה מהווה מחי גם בתוך החלל, נכון? דיברנו על זה לפני פסח, בפרקים ממחת וממתת, בתניה, הצמצום לא כפשוטו. עכשיו, אני מזכיר שבעצם לקוטי אמרים, הספר הזה של בינונים, בפרט, שייכות לאמונה, זה בעצם החיבור החסידי הראשון שמתיימר לעלות על הכתב את תורת החסידות בצורה באופן שיטתי ומסודר. היה לנו נועם אלימלך לפניכם, ותודות יעקב יוסף וקדושת לוי. הכל על פרשת שבוע, אבל ספר שיטתי מסודר, יש גם ליקוטי מוהר"ן. ליקוטי מוהר"ן זה ליקוטים של תורות, לא לסדר מסוים מגמרי. פה יש פה משנה סדורה. נוסדי אחדות השם. היינו בספר שבינונים את כל החטיבות, כל המסיעים השונים של אהבה, של עירה, של שכינה, והרבה דברים כאלה. ולכן לא בכדי, הספר הזה מכונה תורה שעזב של תורת החסידות. אז עד כאן פרק א', עכשיו נגיע לפרק ב'. פרק ב', כותרתו היא הבריאה מיש לעין. ועל פי מה שלמדנו עכשיו, על פי פירושו של הבעל שם טוב הקדוש, על הפסוק, לעולם אדוני דברך ניצב בשמיים,
על כך שבעצם שדבר השם מעשר מאמרות מחיה ומהווה ומלובש בבריאה באופן תמידי על כל חלקיה וכל רבדיה, אז עכשיו רבנו מציג באמצעות החידוש של בעל שם טוב תשובה לאותם מינים, עוד נדבר מי, מי אלו המינים האלה, והוא מסביר לנו מה השורש הטעות והכפירה שלהם. המינים האלה שעליהם מדובר, זה לא בדיוק מה שאנחנו חושבים. ואנשים שבאופן כללי, הם מודים שהקדוש ברוך הוא אכן ברא את העולם. באמת יפה מאוד, כל הכבוד. הוא אפילו ברא את העולם ברוח פיו, על פי הדיבור. אבל אותם מינים הם כופרים בכל מה שקשור להשגחה פרטית, והם כופרים בכל המויפטים שמובעים בתורה. מבחינתם, הבריאה, התורה הסתיימה איפה? לסוף פרק א', סוף פרק ב' שמעשה בראשית. הם מאמינים שהעולם מתחדש, אבל הם סוברים שהחידוש וההתחדשות של העולם זה לא מכוחו של הקדוש ברוך הוא. כיוון שלשיטתם אחרי הבריאה, כביכול הקדוש ברוך הוא עזב את הארץ, כפי שאומר רבנו בפרק. כלומר, הקדוש ברוך הוא לטענתם אחרי הרבה יום נשאר להשגיח רק על העליונים בלבד. אבל העולמות התחתונים, העולמות השפלים, כמו הדומם, הצומח והחי, שבעולם האפייה, אז הקדוש ברוך הוא בכלל לא משגיח. כן. ואם זה בין לבין, אם הם מאמינים בעצם שאין אולי השגחה פרטית כל הזמן, אבל בעצם העולם בעצם הניע את העולם בשביל שהוא יוכל להצליח בלעדיו, כאילו. ואז? ואז כאילו, ואז הוא לא... אז אוקיי, מתי שהוא שחרר? אוקיי, אבל עכשיו הוא לא יכול להשפיע. הוא שחרר בדאגה שזה יצליח. או משהו כזה. אוקיי, אז זה משהו בעניין קצת כזה, אבל זה עדיין יותר נוטה לשיטה שלהם, אשר השיטה של אדמו"ר הזקן, זה של הבעל שם של חסידות, שזה בכל רגע מייש לי עין. הם אפילו מורידים את השגחה הכללית? כאילו, הוא אומר, השגחה רק על העליונים, לא על התחתונים. מה זה אומר? אז הוא אומר שעל כוחות השמיים, על המלאכים, יתירה, עתירות ובריאה, יתירה ברבה עתירות, שם יש השגחה. אבל בעולם העשייה... אפילו לא בכללי? לא, אפילו לא בכללי. עכשיו, הטעות הבסיסית של אותם מינים, של הכופרים הללו, היא נובעת, אומר רבנו, מהשוואה לא נכונה של בריאת העולם על ידי הקדוש ברוך הוא, שמשווים אותו למעשה בשר ודם, כמו אומן שיוצר כלי. הגיע התור של ה... בעל מלאכה. מה שמכונה אומן, כן, אומן ראש השנה, בעל מלאכה, האומן שהוא לוקח חומר גלם, אז איך הוא יוצר כלי? הוא משנה את הצורה שלו, ועכשיו בוא תפך את זה לחרס, לקד יפה, אבל הוא לא בורא פה יש מאין. עכשיו לדעת המינים, אותם כופרים, כמו שהאומן לאחר גמר מלאכת הכלים, כלומר אחרי שהוא כבר סיים לבנות את הכלי, הוא לא צריך לטפל בו יותר או להשגיח עליו מקרוב, זהו, שם גלזורה, צבע אותו, זה מוכן. כלומר, הכלי ימשיך להתקיים ולא יישבר גם בלי ההשגחה והטיפול המתמיד והצמוד של בעל המלאכה, של האומן. אז לשיטת אותם כופרים, ככה זה גם בבריאת העולם. אחרי שהקדוש ברוך הוא האומן, או איזה כלי הוא יצר, לכלי הזה קוראים עולם, כלי משוכלל. אבל אחרי הבריאה, הקדוש ברוך הוא כביכול מסלק ידיו מהעולם ולא קשור. כלומר, העולם ממשיך להתקיים מבלי שהקדוש ברוך הוא מהווה אותו, מחיה אותו בכל עת ובכל שעה. אומר רבנו, כמובן שההשוואה הזאת של אותם מינים היא שגויה ביסודה. זה בכלל לא מתחיל, למה? איך אומר, אני מכיר לשון רבנו, אבל תח מראות עיניהם ההבדל הגדול שבין מעשה אנוש ותחבולותיו, שהוא יש מיש, רק שמשנה הצורה והתמונה מתמונת חתיכת כסף ותמונת כלי לתמונת כלי, למעשה שמיים וארץ שהוא יש מאין. כאשר בעל המלאכה, כאשר האומן עוסק בכלי, הוא לא משנה את הטבע של החומר, אלא רק משנה את הצורה החיצונית. זה היה עכשיו חרס, היה זה, לא הפך את זה לכלי כזה, הפך את זה לבז, הפך את זה לקערה, הפך את זה לצלחת, אבל החומר גלם הוא אותו חומר גלם. כלומר, הוא משנה את הצורה החיצונית של הכלי, אבל הוא לא יכול לשנות ולפעול במאומה על המהות הפנימית. כלומר, חומר הגלם הזה היה קיים לפני שהאומן נגע בו וטיפל בו, וגם הוא יהיה קיים אחר כך. מה שאין כן לגבי הבריאה. לגבי הבריאה אי אפשר להגיד את זה למה. כי ההתהוות של הבריאה יש מאין. ורגע שאנחנו עוסקים פה במציאות של יש מאין, אז צריך בכל רגע שפעולת ההתהוות מיש לאין תהיה פעולה מתמדת. כל הזמן. עכשיו, איך הבנו מוכיח את זה? מביא דוגמה, מנס, איזה נס? איזה נס? קריאת ים סוף, נכון. שאז מה קריאת ים סוף? באה רוח קדימה, זה הכל הלילה, דחפה, דחפה, דחפה,
ואז המים במקום כוח חג'י שיזלו וירדו למטה במועד, הם נשארו עומדים כל הלילה, בני ישראל עברו בחצור כרם, עברו בתוך הים ביבשה. והמים כמו חומה משני הצדים כל הלילה. עכשיו שואל רבנו, למה היה צריך את הרוח כל הזמן? מה הכוונה? שברור שאם לא היה את הרוח, מה היה קורה לנד נוזלים? היה ישר גולש בחזרה למורד, על הים. למה? כי הטבע של המים זה לנזול כלפי מטה. ובמהלך הנס, טבע המים השתנה לגמרי משורשו וטבעו. כלומר, יש כאן, מבחינה של יש מאין, מבחינה שהיא מצריכה התהוות מתמדת. אבל אם לרגע אחד הרוח הייתה שובקת, הרוח אותה רוח שנשבת קרירה, כן, הייתה יוצאת לשבתון, אז מה היה קורה? אז המים חוזרים לטבע ולתולדה שלהם, כמו שנבראו. אז הטבע של המים לא השתנה, הרוח הוא דוחף אותם. נכון, אבל אני מסכים, הטבע לא השתנה של המים. אבל עדיין היה פה שינוי, זה שהרוח באה והעמידה אותה. עכשיו, נגיד ככה, קריאת ים סוף זה אחד האב, אולי זה האב טיפוס לנס הכי גדול של שידוד מערכות הטבע. אז אם בקריאת ים סוף, שהשינוי בטבע של המים רק בפרט אחד לבד, שהם ביטלו את כוח הג'י, שהם לא ירדו בגרביטציה, להרוח החזיקה אותם. ועדיין היינו צריכים, ועדיין היינו חייבים להשתמש מבחינת הכוח הכל בנפעל, משך כל הזמן שיתרחש בו הנס, כאילו, כלומר שזה מחזיק אותו, ואם בלי הזה זה לא היה קורה, כוח שפועל, אז על אחת כמה וכמה, שבבריאת העולם, בריאת העולמות, שבו יש בחינת יש מאין, בכל המהות של נבראים, אפילו בדומם, לא רק בחי וצומח ומדבר, אז לא כל שכן שבמציאות שלנו צריך שכוח הפועל בנפעל יהיה כוח תמידי. כפי שזה בא לדיוטו בפרק א', שראינו שהעשרה מראות היא רקיעה, זה לא באמירה אחת, כמו, היא רקיעה, היא רקיעה, היא רקיעה, היא רקיעה. זאת אומרת, זה בכל רגע ורגע הם מהווים את המעין ליש, כל הזמן. ולפי זה אנחנו יכולים להבין איך הקדוש ברוך הוא משגיח על כל פרט ופרט בבריאה. כי בכל רגע שהוא חי, ומהמאמר של עכשיו, זה מחושב דאג באופן שישהו יחיה. עכשיו גם אפשר להבין עכשיו איך יש ברוך הוא מחולל ניסים, כי בעצם כל רגע שיש מאין, כן, הרופא אומר שארבעה חודשים לחיות, למה? כי הוא מטומטם לשכל, שאומר שאם תסמונת כזאת וכזאת, רמת זיהום כזאת וכזאת בדם, כמה אפשר לחזיק? שלושה, ארבעה חודשים, עד שהמחלה תתפשט, לא עלינו. כלומר, הוא דן פה ביש ביש, אבל כזאת מאמין הקדוש ברוך הוא, אז יש מאין, בכל רגע ורגע הוא בורא את האדם מחדש עם המחלה. אז מי אמר שברגע הבא הוא לא יברא את האדם? בלי המחלה, או בלי הדנ"א, כאילו לשנה את הדנ"א. הצדיקים הגדולים הם באמת חיים את התובנה האלוקית הזאת, הם באמת חיים את האמונה הטוטלית שבכל רגע ורגע הקדוש ברוך הוא בורא יש מאין. אז ממילא מי שמחובר לבחינה הזאת בצורה מוחשית, הוא לא מדבר על זה, הוא חי את זה, אז הוא יכול לפעול ישועות, הוא בטח לא להתייאש. סיפור על האדמו"ר מקומנה, שאתמול ההילולה שלו, נתח שבנצח, שהתארח אצל איזשהו יהודי, שירח אותו ככה לחודש של מנוחה, שם בלי קבלת ככה, להתפלל, ללמוד כל השתפות ספרים שלו, ובסוף ככה אחרי חודש, אחרי כמה שבועיים, שלא יודע, אז הוא בא לבית, מה? אני לא יכול לשלם לך. אמר, לא, לא, הכל בחינם, בוודאי. אומר לו, אז מה לברך אותך? אומר לו, היהודי, בן לי, יש לי אישה טובה, ילדים טובים, פרנסה, ירצה, הכל. לא חסר לי כלום, לא, תחשוב טוב, תחשוב טוב. אומר, האמת היא, בכל האחוזות שלי, אין לי בער מים. אני צריך ללכת מאוד מאוד רחוק לבאר של מישהו אחר, משם לפני את המים ולהביא בשביל הכלים, שטיפה, אוכל, שתייה, כל התחזוקת הזה, אין לי זה. אז אדמור מקומרנה יצא החוצה לחצר, לקח את המטה, הלך, נעמד, צייר ריגול עם המטה, תחפור פה. ישר, ויהודה טק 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 חפור, בום, התחברו על איזשהו באר מים, איזשהו מאגר תקראי, וברוך השם כל יום המאגר היה ככה שופע, ועוד היה ככה במים שהוא מכר לאחרים. ככה היה השנים, עד שיום אחד, קם בבוקר ו... יבש הבאר, יבש המעיין, כלום, אין טיפה. ישר שולח מברק דחוף לרב מקומרנה, הרבנו, מה קרה לזה? אומרים לו לפני כמה שעות הוא נפטר. זה היה י' באייר, תפה של המדלת, 1974. אז כל עוד אדמו"ר מקומרנה היה שם, זה לא שהוא המשיך את המעיין, כל שבוכים המשיך את המעיין, אבל הוא היה בתודעה אבסולוטית שקדוש ברוך הוא יש מים, קטן עליו לעשות... קטן עליו. לעשות את הדבר הזה. ומי שמחובר שבכל המגע, מה ההבדל קדוש ברוך הוא עכשיו קדוש ברוך הוא יש הבדל מזה שאני פותח את הברז ויוצא מים, או שאני חופר פה עכשיו בכביש ויצא לי מים, זה הכל זה. ואם אתה חי את התודעה, אבל חי, לא מדבר על, באמת חי את זה, שבכל רגע יש מאין, אז בכל רגע קדוש ברוך הוא יכול להחלים אותך, להבריא אותך,
לשמח אותך, להוציא אותך מצרה ומצוקה לישועה גדולה. כן? מססון, אבל גם לפר, שם אותך ליגון והנחה, תלוי, לשני הכיוונים. והצדיקים חיים את זה. עכשיו, מי שחי את המקום הזה של היש מאין, את התהוות הבריאה, אז זה הבסיס לאמירה הידועה של רבנו, נחמן מברסלב, אין יאוש בעולם כלל. אדם עושה טסט, טסט ראשון, נכשל. טסט שני, נכשל. טסט שמיני, נכשל. טסט עשירי, נכשל. מגיע לטסט 11, מיואש. מה הקשר? מה שהיה היה, עכשיו זה... זה הטסט הראשון עכשיו. לא, טסט ראשון לא מעביר לפעם. עכשיו זה הטסט השני, לא משנה. כן? זה לא קשור מה היה עד עכשיו. אדם כבר יצא עם כל נשות העולם, כן? 80 פלגשים, כן, ועלמות המספר. כן, 60 המלאכות, 80 פלגשים, ועלמות המספר. מה הקשר? מה שהיה היה, עכשיו זה... זה היום עשה השם, היום זה יום חדש. זה בריאה חדשה, עכשיו לא, לא לצחוק, אבל לחיות את זה. כלומר, זה המקום של אין יאוש, כי מה זה קשור? מה שהיה היה, מה שהיה היה העיקר, להתחיל מההתחלה. אבא, תחדש לי לגמרי, אני לא צריך לבקש, זה קורה כל הזמן. גם בעולם הפיזיולוגי, אנחנו יודעים שבכל רגע נתון, בכל יום מימות חיינו, יש מיליוני או מיליוני תאים שם, תאים שמתים, תאים שמתחסים, אני חושב משהו כל כמה חודשים, אנחנו בריאה חדשה לגמרי. כל חודשיים. כל חודשיים? מה, כל חודשיים, כאילו, זה כבר לא רקמות ולא זה ולא. אומנם הזקן נשאר לבן, העיניים חומות, השיער מדלדל, אבל זה הכל, אבל זה הכל מתחדש כל הזמן. וזה נקודה באמת, כאילו, המקום הזה של התפיסה של הבעל שם טוב, שאין באמת עבר. יש עבר, אבל זה לא רבתי, אלא הכל, הכל הווה, כן, הווה עכשווי, מה שנקרא. כן, הווה פשוט, פרד נוצרים פה, פרד נפגולת, לא משנה. הכל מתחדש כל הזמן, ולכן מה שהיה בעבר לא רלוונטי כעת. יש לנו את זה סביב חג השבועות, שיש את העניין ש... שחג השבועות זה חג יחיד שאין לו תאריך. נכון? כתוב, תספור 50-49 יום, יום ה-50 זה שבועות. מחרת הפסח, מחרת השבת. אנחנו גם יודעים שחג הסוכות וחג הפסח, השני הרגלים, שלושת הרגלים, הם חגים של 7 ימים. יש במצוות מעשיות, אם זה בפסח, אז מצוות אכילת מצה, מרור, או השבתת שיעור, חמץ, ולא לאכול, לא בא לירה, בא למצב, לא ליהנות. בסוכה זה לשב בסוכה, זה לולב, ארבעת המינים וכולי, ערבות. מה המצווה המעשית בשבועות? לאכול גבינה? מנהג. לא לישן כל הלילה? מנהג. מה המצווה המעשית? תוקעים בשופר, מה? ללמוד תורה. ללמוד תורה כל יום. שתי עליך. מה? שתי עליך? חדש. אז המצווה, מה אתה מחשר כתמי את המצווה להתחדש? אלא הנקודה היא, שמעתי מהרבה כבר 4 שנים בישיבה, הנקודה היא שהשלושת הרגלים זה עבר הווה ועתיד. חג הפסח זה כנגד העבר. חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. עכשיו, להגיע למקום של עבר, לוקח 7 ימים, צריך להגיד מה שהם, הלך מעניה ועבדים היינו, ולאכול מה שהם אכלו את המצה ואת החרוכת ולמוד, כי לוקח זמן. חג סוכות זה כנגד, צריך 7 ימים, כיף ללמוד על זה. חג סוכות זה חג העתיד. כנגד המים, 70 פרים, אומות העולם, אז אני מבין שהכל קבע, או הרי, אני יוצא מהבית, 4 המינים, אני רוצה לדון על המים, מה יהיה, כן, מוליך ומבין מה שהיה בעולם. חג השבועות זה חג ההווה. בשביל להתחבר להווה, אז להווה אין תאריך, כי זה לא עבר ולא עתיד. ובשביל להתחבר להווה, לא צריך מצוות מעשיות שיסבירו לי כמה אני צריך את המים, כמו הערבה, או כמה אני ראי בעולם הזה, כמו אומות העולם, כמו המצוות סוכה. למה צריך לעשות? פשוט, being, לא doing. כי הדו, שאתה בחינה של הבי, בחינה של הדו. האידיאל זה להיות do be, כן? שגם אני עושה, ובתוך מקום של בי. כן, do be, דוב בר. זה ה-do be, זה האידיאל. כלומר, שאני עושה ואני גם עשייה וגם הוויה. זה המקום של התפילין. לא, כנחתי תפילין, נחת תפילין, אוקיי, אתה עושה בנכון מנחות. נחתי תפילין. לא, אבל אם אתה תפילין שבראש, וראו כל המאה תשעה שנקרא עליך, אתה ממשיך את הפרשיות לתוך הראש, לתוך ובפנים, או שזה רק doing. כן, ואור אחרו, עושה מרחד ושמור אחרו, לא, ערבית, טס, שמתי לב. איך נפילים, איך עושה לי ואיך נפילים? נשאר לי פה פסי רכבת? לא, לא שמתי לב בכלל. או שאתה עשית רק doing, לא היה פה, לא היה פה הוויה, לא היה פה being. ולכן החג של השבועות, חג ההווה, בהווה לא צריך doing. אתה צריך פשוט להתחבר לבינג, וזה הכי קשה. צריך להתכונן לזה. 50 יום. אבל הכל פועל יוצא. אני זוכר פעם ראשונה שלמדתי לפני הרבה שנים את פרק א' פרק ב' ברצף עם חינוך קטן. חיפה הייתי בתיכון, זה היה לכיתה י"ב, חיפה ישבתי בדיוק בקיבוץ, איפה זה. וואו, שעתיים שלוש ברצף, עם פירוש הרב שטיינץ, נתקוע בחייו.
יצאתי מהכיתה ככה. כאילו, אני הולך במסדרון של הבית ספר. זה לא, זה פיקציה, אין עולם. זה הכל. יהיה כיתה, יהיה כיתה, יהיה רצפה, יהיה רצפה. לא, זה נוחק ככה... חשבתי על חדר בפנימיה, אבל היא... בסדר? לא, זה... אני מתגעגע, כאילו, אתה חי פתאום את המקום האמוני בצורה מאוד מוחשית. ולא מדברים איתך, נעשה כנס על האמונה ו... לא, אתה מדבר פה לחיות, מי יש לי עין. לא דוין, אלא הוויה, וזה שער הייחוד ואמונה של אחדות השם. אבל זה צריך לא רק לדבר, צריך לשאול את זה, כמו פה יש ציווי. וידעת את זה לך, כשאני אומרת, אין עוד, זה הכל הוא, לטוב ולמותר. וזאת השם, שנזכר רק לדבר, גם לחיות את זה, שבוע הבא, פסקים, ג' ו... ברור אדוני לעולם, אמן ואמן.